אוקיי, טוב. פרשת המשפטים שסמוכה לפרשת יתרו מתארת בצורה חדה ובולטת שמעמד הר סיני לא כולל רק את עשרת הדיברות, אלא כולל חוקים ומשפטים. בין אדם למקום, בין אדם לחברו, וחכמים אמרו את זה באמצעות האות אחת, וו, ואלה המשפטים, ואלה מוסיף על הראשונים. זאת אומרת שהמעמד הגדול של כריתת הברית בהר סיני מתורגם עכשיו להרבה פרטים, משפטים, איך מקימים חברה אנושית, טובה וצודקת ועובדת השם. הדבר הזה באופן עקרוני הוא מאוד מאוד חשוב להסביר אותו, כי יש בכל הדורות וגם בדור שלנו רבים שחשבו שהם יכולים להכיל, או כמו שאומרים היום להתחבר למעמד הר סיני. מעמד הר סיני, הקולות והברקים והניסים והמופתים וההתגלות והברית, את זה הם מכילים, מתרגשים. אבל כשהם מגיעים לכל מיני פרטים קטנים של פרשת משפטים, לא תתה משפט, מדבר שקר תרחק, כי תרח חמור שונאך, הם לא מבינים איך הפרטים הקטנים הם בעצם אלה שהם תוכן הברית. הם מצידם היו רוצים לדלג על הפרטים האלה ולהגיע לפסגה של פרשת יתרו, של עשרת הדיברות, של הברית, של ההתגלות, אבל כל המשפטים המפורטים שבתרי"ג מצוות, שכוללים הרבה פרטים בין אדם לחברו, בין אדם למקום, הם נראים להם לא הכרחיים לברית הגדולה שקראת הקדוש ברוך הוא בסיני. אבל התורה מלמדת אותנו לא כך. ואלה המשפטים. והדברים האלה הם לא רק בעקבות הוו, אלא בעקבות מה שנאמר בסוף הפרשה, אחרי כל פרשת משפטים, נאמר ואל משה אמר, עלה אל השם אתה ואהרון, ניגש משה לבדו והם לא ייגשו, ואז קורטים את הברית. זאת אומרת שסוף מעשה של מעמד הר סיני הוא לא בסוף פרשת יתרו, אלא בסוף פרשת משפטים. שם מופיעה כריתת הברית, שם משה עולה להר, וכל הפרטים שבינתיים, התורה כורכת אותם במעמד של הר סיני. ללמדך שמעמד הר סיני לא כולל רק ברית, ורק עשרת הדיברות, אלא כולל פרטים רבים של משפטים, של תורה ושל מצוות. הבעיה הזאת היא כבר קדומה. היו נוהגים לקרוא את עשרת הדיברות בכל יום, וביטלו את זה. למה ביטלו את זה? מפני תרומת המינים. מה זה תרומת המינים? שהיו אומרים עשרת הדיברות הם מעמד מיוחד, שונה משאר משפטי התורה. ולכן התורה הקפידה לקרוך את המשפטים עם עשרת הדיברות, ללמדך שמעמד הר סיני לא נגמר בעשרת הדיברות. רואים מכאן שכבר בתקופה קדומה חשבו להפריד בין מעמד הר סיני וכולל הדברים הנשגבים שבו עד עשרת הדיברות, לבין שאר הפרטים, המצוות, החוקים, שאת זה הם ראו כפחות מחייב. אנחנו רואים את זה עוד בימי הרמב״ם, שהרמב״ם אומר שבימיו היו קהילות שהיו נוהגות לעמוד בעשרת הדיברות, עד היום יש, וקהילה אחת לא עמדה. אז הרב שואל שם את הרמב״ם, האם להכריח אותם לעמוד בעשרת הדיברות? אז הרמב״ם עונה לו בתשובה שתפקיד הרופא זה לרפא את החולים, לא לעשות חולים את מי שבריאים.
אז הוא אומר ההפך, מי שעומד הוא הבעיה, לא מי שלא עומד. אז אתה רוצה שמי שיושב יעמוד? למה? אומר הרמב״ם, כדי לא לתת משקל עודף לעשרת הדיברות. והרמב״ם מתנגד אפילו שיעמדו, לא רק שיקראו בכל יום את עשרת הדיברות, אלא יתנגד אפילו שיעמדו בעשרת הדיברות. והאמת היא שמבחינה הלכתית אין שום מעמד עודף למצוות שמוזכרות בעשרת הדיברות, למצוות שלא מוזכרות בעשרת הדיברות. יש בעשרת הדיברות מצוות שיש בהם סקילה, ויש מצוות שיש בהם קראת, ויש גם לאווים רגילים, לא תחמוד, אין בו לא סקילה ולא קראת, והוא מוזכר בעשרת הדיברות. ויש מצוות שיש בהם קראת וסקילה, והן לא מוזכרות בעשרת הדיברות. ומבחינה הלכתית לא מצאנו שנתנו יחס מיוחד למצווה שהוזכרה בעשרת הדיברות, ומצווה שלא הוזכרה בעשרת הדיברות. כלומר, ואלה המשפטים הם המשך ישיר של מעמד הר סיני. גם היום פתאום חוזרת התופעה הזאת, שאנשים שאומרים, כן, הם מוכנים לקבל את רוח התורה ואת התורה, אבל המצוות, יש דברים שהם מתחברים עליהם, יש דברים שהם לא מתחברים עליהם, הם בוחרים מה לקיים, מה לא לקיים. והשלילה של הדבר הזה היא שכל המצוות כולם ניתנו בסיני, תרי"ג מצוות ניתנו בסיני, אין הבדל בין אנוכי השם אלוהיך ולא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי ולא תרצח ולא תנהף, לבין מצוות של שומרים ושל גנב ושל אונס ומפתה שאנחנו קוראים עליהם בפרשת השבוע. ואלה המשפטים. אהביו, כפי שאמרתי, כורך את כולם יחד, והסיום של הפרשה מראה שכריתת הברית היא על כל המצוות ביחד. הדבר הזה יש לו גם משמעות הלכתית. אדם שנשבע לקיים מצווה שמפרשת בתורה, אז זה שבועה מיותרת. או נשבע לבטל מצווה שכתובה בתורה, השבועה לא חלה. למה? כי הגמרא אומרת, מושבע ועומד מהר סיני. אבל מצוות דרבנן, או לפי הרמב״ם, מצוות שלא מפורשות בתורה, השבועה חלה. למה? כי הוא לא מושבע ועומד מהר סיני. רואים שהמושג מושבע ועומד מהר סיני, כלומר, על מה נכרתה ברית מהר סיני, זה על כל תרי"ג מצוות, זה פירושיהם. היא לא נכרתה ברית רק על עשרת הדיברות, היא נכרתה על כל החוקים והמשפטים שאדם צריך לעשות. הרב קוק בספר אורות התורה מתבטא שלפעמים אדם רוצה להגיע לפסגה ולוותר על הדרך. אבל הדרך שמגיעים לפסגה היא לפעמים יותר חשובה מהפסגה עצמה. למשל, למה הדבר דומה? לתלמידים שהולכים לטיול, למצדה. אז אדם אומר, בשביל מה אנחנו צריכים ללכת את כל ההר הזה, לעלות אותו? בואו ננחת מהליקופטר על ההר, ונראה כבר את הכל, לא צריך את כל הדרך. או חייל שעושה מסע ניווטי, הוא אומר, אני אקח טרמפ עד הנקודה האחרונה, וזהו, למה אני צריך את כל הדרך הזאת? התשובה היא שהדרך היא חשובה לא פחות מאשר הגעה אל הפסגה. אומר הרב קוק, שגם מבחינה רוחנית, אדם נוח לו לדבר על הפסגות הגבוהות, נוח לו לדבר על רוח הקודש, נוח לו לדבר על מעמד הר סיני, על האותות, על המופתים, על ההתגלות, אבל חמור שונאך רובץ, עזוב תעזוב עמו, אם שונא שלך נתקע באוטו שיש לך מצוות עשה לעזוב, זה אדם לא נוח לו. לקיים לא תקרוב ולא תיטוב, אהבת לרעך כמוך ולא תלך להכיל בעמך, זה את הדרך הוא לא רוצה, הוא רוצה להגיע לפסגה, אבל הוא רוצה לוותר על הדרך. אבל זאת טעות גדולה, כי הדרך היא חשובה לא פחות מהפסגה, הרב קוק אומר, יותר מהפסגה. העיקר היא הדרך, לא העיקר הנקודה שאתה מגיע אליה. העיקר הוא הדרך שאתה הולך. הקדוש ברוך הוא בנה לנו באמצעות התורה חברה, חברה צודקת, חברה חכמה, חברה עובדת השם, חברה קדושה, תאורה, ממלכת כהנים וגוי קדוש, והחשיבות של זה היא לא פחות גבוהה מהרגע המרומם של ההתגלות בסיני. לא, הרגע המרומם הזה הוא המטרה שאני יכול להגיע אליו ולדלג על כל הדרך.
ולפעמים אנשים חושבים שהם יוכלו להגיע למטרה, להגיע לרוח הקודש, להגיע להתגלות, אבל בפרטים הקטנים, בין אדם לחברו ובין אדם למקום, בפרטים קטנים, זה לא מעניין אותם, בזה הם לא. והדברים האלה אנחנו רואים יום-יום, אומרים בעלי המוסר, שאתה רואה אנשים שמרגישים שהם כמעט מתקרבים לרוח הקודש, וחושבים שהם מגיעים לרוח הקודש, אבל אתה תופס אותם מעשים מכוערים של יום יום. אדם מתנהג כאילו בחסידות, אבל אתה רואה שבאלה המשפטים הוא חלש מאוד, הוא גרוע מאוד. אז אין דבר כזה. אז אחת משתיים, או שהוא חי בדמיונות, הוא מדמיין, או שבאמת הוא מדלג והוא ייפול וישבור את הראש. אין דבר כזה, אי אפשר להגיע לדרגות גבוהות בלי הדרך. ולכן פרשת ואלה המשפטים היא הרבה יותר מייגעת כשקוראים אותה בפרשה שנקרא השבוע, יש כמעט 10 מסכתות והש"ס שלמות, יש פסוק אחד פה שיש עליו מסכת שלמה, מסכת בבא מציע, מסכת בבא קמא, עד 2-3 פסוקים, מסכת כתובות, מסכת יבמות, אתה יכול לראות את כולם בפסוקים בודדים. אז זה מייגע, יותר קל ללמוד ולדרוש על מעמד הר סיני ועל ההתגלות וכן הלאה. אבל צריך לדעת שהפסגה היא תלויה בדרך, היא לא תלויה רק בגב הפסגה. אדם מגיע לישיבה, אז הוא חושב שהוא רוצה להגיע לפסגות של רוחניות. אבל זה נובע מפרטים קטנים, שהוא מנצל כל רגע, שהוא לומד כל רגע, שהוא כל יום מתפלל בזמן, שהוא מתנהג יפה מאדם לחברו. זה לא בא פתאום שאדם מגיע לפסגה רוחנית. זה עבודה של כל החיים על כל הפרטים והמשפטים הקטנים. וכשאדם לומד את הפרטים, כשאדם הולך בדרך, הוא צריך להבין שהדרך הזאת היא דרך השם, היא הדרך שהתורה ציוותה לנו. זה נכון שגם ההפך זה לא טוב. אסור שאדם ישקע בפרטים וישכח את המטרה של הדבקות והשם, של ההתעלות, של ההתרוממות. בוודאי שגם זה לא נכון. אבל גם לא נכון ההפך, לעסוק בדבקות ובהתרוממות. ולשכוח את כל הפרטים הקטנים. לכן התורה גילתה לנו את הדבר הזה בצורה פשוטה מאוד. בפרשת יתרו ראינו מעמד הר סיני גדול ומרומם. פתאום נאמר, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, כל מיני פרטים, פרטים, פרטים של הלכות, כדי להסביר לנו שהמעמד המרומם בסיני נובע מיותנו ממלכת כהנים וגוי קדוש, נובע מאיך שאדם מתנהל יום-יום. ואת הדבר הזה יתרו לא הבין. יתרו שבא למשה, הוא רואה תופעה מוזרה. ובאמת, גם אנחנו רואים את התופעה המוזרה הזאת. עומד משה רבנו, נביא אלוקים, האדם הגדול בענקים, ומתעסק כל היום, מן הבוקר עד הערב. אלמלא היתרו לא היינו יודעים על זה בכלל. היינו חושבים גם אנחנו, שמשה כל הזמן עומד בהר, קבל מעט השם ציוויים, ובא ומשה, לא היינו מעלים על דעתנו, מה עושה משה כל היום? אבל מה היתרו רואה שעושה משה כל היום? מדוע אתה ניצב לבדיך, כל העובדים עליך מבוקר עד הערב, כל היום באו אליו. רואים חכמים על מה הוא באו אליו, על התנור ועל הקירה, מה יש להם להריב שם? לא עליהם עסקים, לא עליהם בורסה, לא עליהם מניות, מה עליהם? מדבר וכבשים ועיזים וכמה שתילים שהם שתלו שם במדבר? אז גם על זה היה ויכוח, על התנור שאפו בו את המן, גם על זה היה ויכוח, על תנור וקיריים. אז באו אליו מהבוקר עד הערב, אומר יתרו למשה, זה לא הגיוני מה שאתה עושה, למה? זו טענה אחת שלו, היא נכונה. הוא אומר לו, אתה נבול תיבול, אתה לא יכול, כבד הדבר, לא תוכל לסור לבדיך. זה נכון, זה הוא צודק, וזה משה קיבל, צריך שרי אלפים, שרי עשרות, אבל יתרו, זאת לא הייתה הטענה היחידה שלו. הייתה לו עוד טענה. הוא טען, היה אתה, מדוע אתה יושב עדיך ועדיך בבוקר, ויאמר משה לחותנו, כי יבוא אליי העם לדרוש אלוהים. יבוא, יגיע להם דבר, בא אליי שופטי, בין איש ובין רעהו, הודעתי את חוקי אלוהים ואת אותם. אומר לו, לא, אתה שמע בקולי עצך, ואומר, היה אתה לעם מול האלוהים, ובטע את הדברים אל האלוהים, והזרקת היטב את חוקים, והודעת להם את הדרך אל חובה, את המעשה אשר יעשו. אתה תחזר מכל העם בסבתא עליהם. מה בעצם אומר לו יתרו? יש לך תפקיד אחר, אתה אדם גדול.
אתה צריך להיות מול האלוקים. ולהכריע בדברים הגדולים, להביא את התורה, להביא אותה לעם ישראל בנבואה. תן אנשים שופטים שישפטו בין איש ורעהו. לכאורה, זו טענה נכונה. זה בזבוז, לבזבז את משה איש האלוקים, לעסוק בדברים שבין איש ורעהו. אבל כל מי שראה את גדולי ישראל, יכול לדעת. יכול לשבת עם שלמה זלמן אורבך וגדול הפוסקים, ובא אליו אדם ושואל אותו על התנור ועל הקיריים ועל החימם את המים ככה או ככה ובא השני ובא השלישי ובא... נגיד בשביל מה תשים איזה תלמיד שלך, הוא יגיד להם את כל הדבר, אתה תתעסק בדברים הגדולים, חבל על הזמן שלך. וזה כל הגאונים בכל הדורות, רואים תשובות, את הרשב"א, תשובת הרבה, שאלו את הרשב"א, שאלו אותו דברים, תקראו את כל הכרכים של התשובות. הוא לא הכריע רק בדברים גדולים ונשגבים. דברים קטנים שבין איש לרעהו ובדברים של מה בכך. מה הפשר הדבר? זה מה שאומר, אומר לו משה ליתרו. אומר לו לא, כי יבוא אליי העם לדרוש אלוקים. הוא בא לשאול שאלות, אני צריך להודיע להם את חוקי אלוהים ואת תורתיו. זאת אומרת, אומר לו משה ליתרו, התפקיד שאצלנו אין הפרדה בין היות האדם איש האלוהים, לבין מי שמכריע צדק בין שני שכנים על שכירת דירה מצבעת הבית. זה אותו דבר. כיוון שהשאלה הזאת של הפרט הקטן, היא משפטי אלוהים ותורתיו, היא מה שעושה את החברה לחברה צודקת, לחברה, ולכן הרבנים בכל הדרות, בכל התקופות, הגאונים, עסקו לא רק בדברים גדולים, עסקו בדברים הקטנים. נכון, אני לא מכריש ש... הרב קוק מדגיש את זה הרבה פעמים. צריך להפריד, להבדיל, לדעת להבחין. זה דבר קטן, זה דבר גדול, נכון. אבל מעולם לא משכו את ידיהם מדברים קטנים. התלמוד מתעסק רבי אלישע שעולה למרומים ואומר לו ברכני, והתלמוד מתעסק גם עם המיגו של הרמאי הכי שפל שאומר פרטי או לא אומר פרטי. התלמוד מתעסק בכל ההלכות, בכל ה... פסקים, בין איש לרעהו, בין בעל לאשתו, בין אדם לחברו. למה? זה דבר עקרוני. כי אצלנו התורה היא לא מפרידה בין הצד המיסטי, הרוחני, ההגותי, הגבוה, לבין הצד היומיומי, הפרטי. הרבה פעמים, בחור ישיבה כשבא לישיבה, לא מבין את זה. הוא חשב שבא לישיבה בשביל לדבר על מלאכים, על התגלות, על רוח הקודש, פתאום מדברים איתו על... כבש שאכל עגבניות ברשות הרבים, אם הוא חייב, אם הוא פטור, במה, בשביל זה אני באתי לישיבה, בשביל ללמוד על שן ועל רגל ועל אש ועל בור, אני באתי בשביל ללמוד דברים גדולים על עם ישראל, על ארץ ישראל, על הדבקות והשם, אבל הוא טועה, כי התורה שלנו היא מורכבת ממשפטי אלוקים ותורתיו, היא לא מדברת רק על ההתגלות ועל הדברים הגבוהים. נכון, יש דברים גדולים, דבר גדול מעשה וקבע, דבר קטון, הוויות הבאה ורבה, אבל הדבר הקטון הזה הוא משפטי אלוהים ותורותיו. אנחנו לא מבטלים את זה. זה המינים שאומרים, בואו נעמוד ועשה את הדיברות, זה הדבר החשוב. שאר הפרטים שבפרשת משפטים הם לא חשובים. אבל התורה מראה לנו לא ככה, ואלה המשפטים אשר תשים בפניהם. כשאתה מוריד להם את עשרת הדיברות, מיד תספר להם את כל החוקות והתורות והמשפטים וכן הלאה. למה? כי הדרך להגיע לדבקות בהשם זה ללכת בדרכיו. ללכת בדרכיו דרך המשפט והצדק והחסד והרחמים. אדם שלא ילך בדרכי השם הוא לא יגיע אליו. ואם הוא ידמיין שהוא מגיע אליו, זה דמיון, הוא מרמה, או שהוא שקרן, או שהוא מדמיין. אין דבר כזה שאדם הגיע לרוח הקודש, ואתה רואה אותו מזלזל בפרטים קטנים, מדבר לשון הרע, ואדם, זה לא יכול להיות. הפרטים הקטנים, להיות ממלכת כהנים וגוי קדוש, הם שבונים את האדם הגדול, הם שבונים את האיש הגדול. האיש הגדול הוא לא מנותק מהפרטים הקטנים. ולכן גם רבנים גדולים, גם גאונים, גם צדיקים התעסקו בכל דבר, בכל פרט בהלכה, בפרטים מהקטנים ביותר עד הגדולים ביותר. אז משה הסכים ליתרו שצריך לשים שרי אלפים, שרי עשרות, שרי... אבל כשהוא אמר את הדבר הקשה יביאו אליי, הוא נענש. נענש על זה שהוא אמר את הדבר הגדול יביאו אליך, שכשבאו אליו הוא לא ידע, הוא חכמים למה? כי הוא אמר את הדבר הזה. אין דבר גדול, דבר קטן. כל שאלה
שהרב נשאל, הוא צריך לענות עליה, הוא צריך להשיב עליה, הוא צריך להתייחס אליה. והרבה פעמים ההתייחסות לדברים הקטנים היא בונה את החברה עוד הרבה יותר מאשר הדברים גדולים. יש חברה תקינה שלא מדברת לשון הרע, שלא מקנאת, שלא שונא, שלא מתגאה, שלא רודפת אחרי הכבוד, לא רודפת אחרי הממון, אז כל החברה נהיית חברה קדושה, ואז החברה נהיית ממלכת כהנים והדבקה באשר. לכן, אילו היה אפשר, היה צריך לקרוא גם את יתרו ומשפטים ביחד. זה בעצם פרשה אחת. כפי שאמרתי, זה לא רק בגלל עבר, זה בגלל שבסוף התורה פתאום מסתיים מעמד הר סיני. פתאום חוזרים אחרי כל המשפטים, ויבוא משה ויספר לעם, תימו לב לפסוק הזה, אני קורא בכף דלת ג', ויספר לעם את כל דברי השם, זה עשרת הדיברות, ואת כל המשפטים. ויען כל העם, כל אחד, אמרו כל הדברים אשר דיבר השם נעשה. לא נאמר הפסוק הזה אחרי עשרת הדיברות, הוא נאמר בסוף פרשת משפטים, ועל זה נאמר, ויכתוב משה את כל דברי השם, על דברי השם ואת כל משפטיו. זה הפסוק בתהילים, מגיד דבריו ליעקב, חוקיו ומשפטיו לישראל. לא עשה חן לכל גוי, משפטים על ידו ומללויה. מגיד דבריו ליעקב, זה עשרת הדיברות. חוקיו ומשפטיו לישראל, זה פרשת משפטים. לא עשה חן לכל גוי, משפטים על ידו. הגויים יש להם רק שבע מצוות בני נוח, אין להם משפטים, אין להם פרשת משפטים. כל הדין ששור ושור, זה בין ישראל לישראל, זה לא בין ישראל לגויים. משפטים בעל ידו, אין להם את כל החוקים והמשפטים. בכל הדתות האחרות יש כמה מצוות, וזהו, אין. גם אצלנו לגויים יש רק שבע מצוות בני נוח. מגיד דבריו ליעקב, חוקיו ומשפטיו לישראל. עם ישראל הוא ממלכת כהנים וגוי קדוש, זה מתבטא בזה, יש לו דברים ומשפטים. וכפי שראיתי לכם מפורש, ספר את כל דברי השם ואת כל המשפטים. זה לא דבר מנותק אחד מהשני, זה ביחד. לכן צריך לדעת שכל הפרטים של התורה, כל ההלכות בשולחן ערוך, בחושרים משפט, בבין העזר, באורח חיים, באורי דעה, הכל זה דרך השם. הכל היא להיות ממלכת כהנים וגוי קדוש. וכשמקיימים את כל הדרך הזאת, אז מתעלים לדרגות הגבוהות יותר של הדבקות בהשם, של רוח הקודש, החסידות, הדרגות הגבוהות. אבל הדרגות הגבוהות האלה, הפסגות מורכבות מהדרך. והדרך בה אדם נבחן. אדם נבחן בדרך שבה הוא הולך. ואם הוא הולך בדרך הקודש, הוא הולך בדרך השם, הוא יגיע. הוא יגיע לפי דרגתו, לפי יכולתו, לפי כוחותיו, לאן שהוא יגיע. אבל הוא נבחן בדרך שהוא הולך. ולכן פרשת יתרו, פרשת משפטים, בעצם הם פרשה אחת, שלמה, שמתחילה מיתרו. שלא מבחין את ההבחנה הזאת. הוא חושב שמשה צריך לעסוק בדברי האלוהים, והשופטים יעסקו במשפטים. ומשה אומר, לא כך. אצלנו הוא עושה גם בזה וגם בזה. ואז צריכים לקרוא את פרשת מעמד הר סיני. ואלה המשפטים, ואז כל אשר דיבר השם לעשה. גם את החוקים וגם את המשפטים. אנחנו קיבלנו מושבע ועומד מהר סיני על כל תרי"ג מצוות. לא רק על עשרת הדיברות. כל תרי"ג מצוות קראתנו עלי הברית. אין דבר כזה שאדם יגיד, המצווה הזאת נראית לי, זאת לא נראית לי, זה אני מתחבר, זה אני לא מתחבר. זה פריקת עול, זה מרד בקדוש ברוך הוא. ודאי שלא כל אדם שומר את כל המצוות. יש מי שאיתנו יכול להגיד שהוא את כל המצוות שמר בשלמות? לא, אין. אין צדיק שעושה את טוב ולא יחטא. אבל הוא שואף לעשות את כל המצוות. הוא רוצה לעשות את כל המצוות. אבל לא שהאדם יגיד את זה כן ואת זה לא, זה מרד, זה מרד בקדוש ברוך הוא, במושבע ועומד מעל סיני, הוא מושבע ועומד על כל המצוות. אתה יכול להגיד לזה אני מתחבר, לזה אני לא מתחבר. יכול להגיד, קשה לי, ודאי, לכל אדם קשה לקיים בשלמות את כל התורה והמצוות. זה לא באמת קשה, זה נדמה לו שזה קשה, כמו שאומר הרמח"ל. אבל נדמה לאדם שקשה לשמור את הכל. אבל לא באו להגיד, אני מקיים את פרשת יתרו. פרשת משפטים זה לא מדבר אליי. לא, זה הכל, החוקים, המשפטים והדברות, זה תורה אחת. כולם ניתנו מפי רואה אחת, כולם ניתנו מפי אל אחד, וצריך לקיים את כולם. לקבל עול מלכות שמיים עליו, לקבל שהוא אוהב את השם,
ולקיים באהבה את כל המצוות שהקדוש ברוך הוא ציווה. הכל זה נשבענו בהר סיני, הכל זה קראתנו ברית בהר סיני. זה לא קשור איך אתה מתנהג עם אדם כזה, למשהו אחר. איך להתנהג? אתה מתנהג באהבה, באחווה, לקבל כל אחד, לרחם עליו, לקרב אותו לתורה, לקרב אותו למצוות, זה שאלה אחרת. אבל איך אתה מתייחס אליו? כבר הכריעו גדולי הדורות, שבדור שלנו אנחנו מקרבים את כולם, מקרבים את כולם, משתדלים באהבה לקרב כל אחד ואחד. אבל זה לא נוגע לשאלה העקרונית, שיתרו ומשפטים הם פרשה אחת. על כולם אמרנו כל אשר דיבר השם נעשה, על כולם נשבענו שבועה בברית סיני, ובשמחה קיבלנו עלינו לקיים את כל המצוות כולה, בלי יוצא מן הכלל, בלי להבחין בין תורות וחוקים ומשפטים, הכל אצלנו זה דבר אחד. תגיד אהוב ליעקב, חוקה ומשפטה בישראל. לא עשה חיל לחורגות, משפטים בעל ידעום, הללויה, תהללו את השם, שזכיתם להיות ממלכת כהני וגוי קדוש, לקבל תרי"ג מצוות, לקבל כל חושן משפט, כל אבן העזר, כל ירד יד, כל החוקים, כל המשפטים, כולם יחד עם התורות הגבוהות והגדולות. שבת שלום וברכה.